הודעה. מי שרוצה להקליד ספר שלי או אברכית שלו על ספר קטן על הפילוסופים לפי סדר ובעיקר התייחסותנו אליו. יפנה אליי. כן. חינם. טוב. האם יש עניין לנסוע למירון? תשובה, זה חשבון אישי של כל אחד. אין מצווה לנסוע למירון ואין איסור לנסוע למירון. ולכן כל אחד יחליט. כמובן אין איסור בתנאי ש... אני לא יודע. זה לא בגלל זה הוא לא מבטל ערבית או שחרית. מובן מאליו. בתנאי שהוא לא... הוא לא מה? הוא לא שם מעורבב גברים נשים. מובן מאליו. מה הוא יכול להיות עוד מובן מאליו? לא. מה? טוב, זה משהו אחר. אבל הוא יכול, אם הוא רוצה. אבל מי שמתלבט, אנחנו אומרים לו, הכסף של הנסיעה, תן לי צדקה. שזו מצווה ברורה, חשובה, צדקה תציל ממוות. סיפור ביתו של רבי עקיבא שניצלה ממוות, נתנה צדקה. זה מצווה ברורה. וגם ללמוד תורה, זה מצווה ברורה. וגם מצווה גדולה מאוד, תלמיד תורה כנגד כולם. כמעט כל גדולי ישראל לא נוסעים למירון. גדולי ראשי הישיבות לא נוסעים למירון. אומרים ללמוד. פעם תלמידים נסעו למירון, בדרך כלל נסעו אצל אחד מגדולי הדור. ואמרו לו, אנחנו נוסעים לרשב"י. נראה את הגמרא, אמר, הוא פה. בוודאי. יש יותר דבקות ברשב"י ללמוד דברי רשב"י מאשר לנסוע על קברו של רשב"י. אין מצווה להיות על קברי צדיקים, אבל יש מעלה. מעלה. יהושע בן נון, כלב בן יפונה, מערת המכפלה וכן הלאה. יש מעלה. אבל לימוד תורה זה מעלה עליהם פי אלף. וגם צדקה זה מעלה פי אלף. זה מנהג חדש שלא מצאנו אותו. החתם סופר יש לו ביקורת. אתה עושה שם חגיגה, אסור לעשות חגים חדשים. מאז שבטלה מגילת תענית מסכת ששנה י"ח, אסור לקבוע חגים חדשים. נקודה. אז מה אם אסור? מה אם כ"ח באייר? הוא יודע, חתם סופר, שיש שם עצמאות כפיים. אלא אם כן, הוא אומר, זה הצלת נפש. התשובה שלו אינה פונק, פורים דה פרנקפורט. דה פרנקפורט. התפרסמה, שמועה, שרוצים לעשות פוגרום ביהודים, ובסוף ברוך השם לא עצמו. אז זה קבעו חג. אבל הוא לא גר בפרנקפורט, הוא גר בפרסל. אבל בזמן שזה קרה, אבותיו היו בפרנקפורט. האם הוא חייב בפורים דה פרנקפורט או לא? תשובה, כן. כי אם לא היה פורים דה פרנקפורט לאבותיו, הוא לא היה יום בפרנקפורט. אגב, יום העצמאות יותר מסוכן מפורים דה פרנקפורט. רצו להרוג עיר אחת. גם זה לא בטוח, יכול להיות שזה סתם שמות. ולא יודעים איך זה יום העצמאות.
התכוננו להשחית כל העם היושב בציון, ולחמנו. מניין לחתם סופר? אז זה קל וחומר. אז מה אומר? מה פסח מעבדות לחירות? פורים, מיטה לחיים, זה קל וחומר. אז הצלה מביטה לחיים. אבל מירון, ל"ג בעומר, זה לא ממיטה לחיים. אבל מת רבי שמעון. אגב, זה לא בטוח שהוא מת בל"ג בעומר. אין לזה שום מקור ברור. אבל נגיד, בסדר, לא, הוא אומר לא לעשות חגיגה, שורפים בגדים, אז בל תשריט. אבל שורפים על המלכים. אבל הוא לא מלך, זה לא קשור. לא, מה, רבנן מלכים. זה מלך שמת עכשיו, אסור להשתמש בדברים שלו, אז שורפים אותה, מה? חבל, בל תשריט. טוב, מה אני רוצה לשאול? תחנון זה לא קביעת חג. תחנון, יום של שמחה. יש שיטה שחדלו למות בין פסח לצום. טוב. כן. לא תקיפי צדיקים כי... כי דברי אני לא זוכר, אני לא זוכר שכה מה אומר את זה, אבל אמרתי קודם, ודאי, זה יותר כבוד, עילוי, קדושה, ללמוד דבריו, מאשר איך אתם תראו. כן, עוד שאלה. זה נושא אחר. דיברתי מרות. מדורות, אין לזה מקור. שום מקור, חוץ מזה שזה נחמד. מצווה לעשות דברים נחמדים, כדכתיב, כדכתיב, מה? ושמחת. בסדר. אבל אין שום מקור לדבר הזה. אבל דבר אחד יש מקור. כל ל"ג בעומר יש שריפות בארץ שמכלות את העצים. כל ל"ג בעומר יש אנשים שניזוקים מהאש, כולל ילדים מגיעים לחדר מיטה. כל ל"ג בעומר יש אנשים שיש להם קשיי נשימה ועקב העשן הם נחנקים חדר מיטה. כל ל"ג בעומר יש לכלוך, לא זוכר, טונות של לכלוך שנשים זוכר. כל ל"ג בעומר העשן שבאוויר, לא יודע איך מודדים את זה, עולה פלאים בגלל כל המדורות. זה כתוב בפירוש. אז מי שרוצה לעשות מדורה, אין לזה מקור, אבל הוא רוצה. מספיק. שני גפות. הרי גם, איך אומרים? הבדלה, מי שאין לו נר, יכול שני גפות. בעצם. גפות. כדי שיהיה מדרגות. מספיק, מדורה, גפרו אחד. יוצאים ידי חובה. אין חובה. יוצאים ידי לא חובה. גפרו אחד. אתה שואל למה לא קבעו חג על מלחמת יום כיפור? זה נכלל ביום הצום. אז למה יום ירושלים? ירושלים. אתה יכול לשאול שאלה. למה קבעו חנוכה בחנוכה? אתה יודע כמה מלחמות היו להם? אבל אי אפשר לזהור על כל ניצחון חג. לא יישאר מה? יהושע בן נון כבש את הארץ. היו המון כיבושים, כל דבר חג, דוד המלך וזה, הכל נכלל בפסח. יצאנו ממצרים לא כדי להשתזף במדבר בצל הפירמידות, אלא כדי להיכנס לארץ. אז זה נכלל בפסח. לכן הלאה. למה לא עושים תשעה באב כל פעם שהיה פוגרום? אז כל השנה יהיה נסוף. אלא הכל נכלל בתשעה באב. כן. משהו כלל ישראלי זה בתנאי שזה מצווה. מצווה שכלל ישראל עושה. תעשה.
אבל פה זה לא מצווה. זה גם הרב סולוביץ' מנהג. צריך שיהיה לו אחיזה בהלכה. לא חייבים על פי הלכה, אבל זה דבר טוב על פי הלכה, זה חומרה על פי הלכה. אבל אם זה סתם נופף באוויר, זה לא מנהג. מה שכל כלל ישראל עושה, אתה תעשה. הסנהדרין יושב, לפחות מה אומרים פרק א' הלכה א' או ב', בודק את כל המנהגים. זה מנהג טוב, כך, מחייב. זה מנהג לא טוב, לזרוק. אז אי אפשר לומר כל דבר שנהגו. אבל נהגו לקות המן בפורים, ואין לזה מקור. טוב, אומר הרמ"א, עזוב, עזוב, תן להם, יש לזה. אבל לא שאתה חייב להכות. אין מי שמכה, נו, אומר הרמ"א, ודאי יש לזה מקור, וזה, טוב, טוב. אבל זה אתה לא יכול לחייב. כן. לא, שמה, לא ברור. זה לא אותו דבר. נר נשמה אתה לא צריך להדליק מדורה. אבל גם נר נשמה, אין לזה מקור ברור. אבל זה כבר נהגו הרבה יהודים, צדיקים, כל הדורות, לעילוי נשמה. אבל מי שבספר, פלא יועץ, בערך נר או משהו כזה, הוא אומר, אל תקנה נר נשמה לבית הכנסת. יש מספיק נרות שם. פעם לא היו נרות בבית הכנסת. היה חושך, אי אפשר להתפלל, אי אפשר ללמוד. תורם נר לבית הכנסת, הוא עושה דבר גדול, אבל בימינו הוא אומר, לפני לא יודע מתי היה פלא יועץ 300 שנה, יש לנו נרות. אתה רוצה לתרום נרות? תרום לתלמידי חכמים, עניים, שרוצים ללמוד, ואין להם כסף לנרות. היו הרבה תלמידי חכמים, כשהיו ילדים, היו לומדים לאור הירח. בלילה, כי לא היו כסף ונרות. במיוחד בימינו עושים נרות כאלה אלקטרונים, כזה. זה לא מאיר בכלל. אבל אנשים רוצים שיעשו. אבל מי שמתלבט, עדיף שייתן בכסף שיתבטא. מה שאומר. כמה זה עולה בימינו. זה נכון, קבעו חג, אבל מה זה חג? מגילת תענית, ראש השנה י"ח. חג, הכוונה, לא לומר תחנות. שאר הדברים, זה תלוי לפי תקנת רחמים. וגם כל החגים האלה בטלו, חוץ מחנוכה בפורים, כולם בטלו. עכשיו זה גלות, מה זה תתחיל לעשות פניבות? או גם היום, חצי המצרים. זה לא... אבל קרה משהו, איזה ניצחון, ניצחו הפרושים את הצדוקים, אבל מה קרה בל"ג בעומר? תפסיקו למות, נכון. זה משמח לומר, לא לומר ככה, אבל אי אפשר לומר שעל זה צריך לעשות חגיגה. אם כבר, תעשה חגיגה ביום שהפסיקו למות מקורונה. או... כי באמת מתו הרבה. אלפים אלפים, ויש ארצות עדיין מתים, בעוד הוא מתו 200 אלף. ארצות הברית לא זוכר, 500,000. ועכשיו, בזכות החיסונים וכל האמצעים, הפסיקו למות. אז צריך על זה, אם כבר, תצא על זה חג. אומנם זה לא בדיוק הצלה מאויב, אבל הצלה פה. נשארו לו חמישה. חמישה חדשים. והם, ועליהם נבנתה כל התורה כולה. על החמישה האלה. רבי שמעון חי, ורבי מאיר, וכו' וכו'. אז לפעמים אפשר לסגור את הדלת. יש 24,000 תלמידים, ולא יוצא מהם אור לאומה. יש חמישה. יוצא מהם אור. לכן אם לפעמים אפשר רק חמישה תלמידים, לא להיות בתסכול.
יכול להיות אחד מהחמישה יציל כל המשך. נזר לשלושה בית כנסת. בבית ננול, אמרנו כבר כמה פעמים, יש מעלה להתפלל בקברי צדיקים. אז זה לא סתם בית כנסת. בקברי צדיקים יש מעלה, אבל אין חובה, אין מצווה. יש גם אנשים נוסעים חוץ לארץ לקברי צדיקים. זה כבר לא מובן. המבלי אין קברים בארץ ישראל. יש קברים, במערת המכפלה, אברהם, יצחק ויעקב, חווה ויוזגר, אדם הראשון, יש קבר אחר, יש... זה דבר שם ישר. אמנם רבי נחמן אמר שמי שיבוא על קברי ולא יודע, חי רוטל וזה וזה. אבל חסידי חב"ד הוותיקים, חסידי ברסלב הוותיקים, שגרים בימי השערים, יש כאן שבעה גדולה של ברסלב, הם לא יצאו אף פעם לארץ ישראל. הם אומרים, הוא אמר את זה למי שגר בחוץ לארץ, שיבוא לקברו. אבל מי שגר בארץ ישראל, זה לא שייך. טוב. זה כבר יותר מסובך. אנחנו מדברים פה, כן, עוד שאלה. חץ וקשת זה בכלל, אין לזה מקור. זה היא שיבת ציון בניין הארץ. אנחנו נלחם, אנחנו בר כוכבא. נכון. ל"ג בעומר זה קשור לרבי עקיבא, זה קשור לבר כוכבא. לא ברור איך, אבל בסדר. בר כוכבא ראוי הוא. אז זה באותה הזדמנות, זה בר כוכבא, חץ וקשת. אין לזה מצווה, אבל יש לזה מעלה. הילדים לוחמים בחד וקשת, בני מטריד בחד וקשת, אחר כך מתגייסים לצה"ל, והם עושים עבודה טובה. אז יש מעלה. אבל אל תקנה חד וקשת שתתחיל פה לראות על התלמידים. ודאי אין לזה נכון. זה מעניין איך אנשים נתפסים לדברים שאין מקור. ומה שיש מקור, כגון לתת צדקה. או ללמוד תורה, יש לזה מקור, לא יודע. איך אומר החידה? לקיים את החיוב ולהוסיף את התוספת. אבל לא להוסיף את התוספת, ולא לקיים את החיוב. לאו דווקא לגבי זה, לגבי כל מיני דברים שאנשים אוהבים להמציא דברים. כן. כשהוא נפטר היה אור גדול. וכשהוא נפטר, התגלו הרבה הרבה סודות אליו. עדרא רבא, אולי נדבר על זה מחר. עדרא רבא, עדרא זוטא. אבל, זה לא סיבה להגיע, לעשות את מירון ולהדליק את זה. זה סיבה לא לומר תחנות. זה סיבה ללמוד דברי רבי שמעון בר יוחאי. לא בסדר, ללמוד. שתגמרו כל דברי הראשון הזה, נורא. במשפחה שלי יש תרבות רעה של ציניות. הוא בזלזול, משהו כזה, ולשון הרע. אין, אין נושא, אולי אם זה יכול להיות שאלה ללמוד לכתוב. אומנם אין חובה, אבל יש מעלה. אין נושא שהוא לא לשון הרע או לצחוק עם מישהו. מה אני יכול לעשות? הרי אני יכול לא להיפגש איתם או להתרחק מהם כמו שהמסילת ישרים. נכון, זה דילמה. אסור להיות בחברה של מדברי לשון הרע. בציניות, ולעג, וליצנות. כל מה שכתוב במסילת ישרים, גם בתהילים. אז ראי מושב ליצינות.
לא רק אסור לדבר, אסור לשמוע. אבל זה משפחה. אז הוא חייב להיות במשפחה. אז מה יעשה? יתום את אוזניו, זה לא יקשיב. לא, אם יצא מרגל. לא יקשיב. ומה הוא עושה אם הוא נתפס במעלית, מדברים על שם הרע, אז הוא קופץ מהמעלית. ומה אם בעבודה, תחליף עבודה, אין לי עבודה. צריך להביא אוכל לילדים. אז הוא משתדל לא להקשיב. כל זה, אם זה באונס, אין לו ברירה. ובבית הסוהר, בבתה שלו, יש שמדברים על שם הרע. מפקד בית הסוהר קרא לו אור ומסילת ישרים ואין לו דבר. מה הוא יכול לעשות? הוא לקוד. אבל פה אדם לא לקוד. אבל הוא צריך קצת לכבד במשפחה. הוא לא חייב לשבת שם שעות ולפטפט שעות וכו' וכו'. אבל הוא בא, שלום, זה, נעלם. פה 10 דקות, בא ושלום, נעלם. צריך לעשות בחוכמה. לא יכול. מה זה משפחה? משפחה לפעמים זה ההורים שלו והאחים שלו. יש עוד קצת. לטות את השיחה. לא לטיף מוסר, אל תדברו לעשות מה זה, אתה לומד יותר מדי לישיבה שלו. אבל לטות את השיחה. זה מזכיר לי, זה מזכיר. אתה מכין לך על פתק כל מיני נושאים. יש בחור, נפגש עם בחורה. אחרי 5 דקות השיחה מתחילה. הוא לא יודע על מה לדבר, והיא לא יודעת על מה לדבר. מכינים פתקים נוסעים. כן, דבר הזה. אבל זה מלאכותי. איפה כתוב בתורה אסור מלאכותי? משקפיים מלאכותיות, שעון מלאכותי, חולצה מלאכותית, כיפה מלאכותית, טייפ מלאכותי, סטנדר מלאכותי. מה אתה רוצה? אוכל מבושל מלאכותי. לא. אסור להפר נדר, זה לא זה קשור. לא להפר נדר, הכוונה, לא להבטיח לא לקיים קדוש ברוך הוא. אבל פה, מה פירוש מרגיש לא מרגיש? הוא כותב נושאים מעניינים. הוא לא כותב... מה את אומרת על שיטת הרשב"א בבבא מציע דף י"ד? לא זה. אלא אותו רואה, הוא לא כזה איש שיחה מדבר. הוא יכין נושאים. אותו דבר, אחד בא לבקר את ההורים שלו. איך אתה מרגיש? בסדר. מה בישיבה? בסדר. בסדר. הם רוצים שתספר. אבל אני לא זוכר מה לספר. אני זוכר מה לפתק. אתה לא מציע את הפתק. כן, זה, זה, זה. למה לא? מה הבעיה בזה? גם אמרתי, שידור חסיכה נופלת. כשעליתי לארץ הקודש, הייתי צריך לכתוב לסבתא שלי. הבעיה שהבינה רק יידיש. אני מבין יידיש. איך ראיתי יידיש? מוס. אבל אין ברירה. כיבוש. למדתי, קניתי ספר. ללמוד יידיש, וכתבתי מכתבים ליידיש צולעת. אז הספר הזה יופיע לי דקדוק, וגם סיפורים, כדי להרוות את הנושא. אז היה שם כזה סיפור ביידיש. אני מקווה שאתם מבינים יידיש. אחד אמר לחבר, יודעים מה זה חבר? חבר. לא, אני רואה אתם יודעים. אמר לחבר, שכשהוא נפגש בשידך, השיחה נופלת. אמר לו אחר, קודם תדבר משפוך, אחר כך תדבר ליבו, אהבה. ובסוף, לא, קודם ליבו, אחר כך משפוכה, ובסוף פילוסוף. טוב, באה הבחורה, קודם הוא צריך לדבר ליבו, אהבה. את אוהבת יטריות? לא יודע, מי שונא יטריות? גם אמר נושא א', נושא ב', משפוחה, יש לך? לא, אין לי אח. גם אמר נושא ב', נושא ג', ואם היה לך אח, הוא היה אוהב יטריות?
פילוסופי. אבל אתה לא יכול ככה לבקר אצל ההורים ואין לך מה לדבר. השרים הולכים, או אברך, איש לא רוצה לדעת, אין לדעת כזה תוספות בבא קמא, אלא לא רוצה לעזור לספר. למה דיברנו על כל זה? כן. להטות את השיחה. לדברים מעניינים שמועדים לשמוע, אם מרכיבים ממשלה, לא מרכיבים ממשלה, זה נושא מעניין. לא יודע מה אפשר לומר, אבל... אנשים שואלים אותי, האם אתה חושב שיצליחו להרכיב ממשלה? אני אומר שאני לא נביא, זה מאוד מוגזם. מה אני יכול לעשות? טוב, אז זה מין כורח להיות עם המשפחה. יש הבדל אם זה הורים, או אם זה משפחה רחוקה, אז זה כמו פה, אז להשתדל, לא להקשיב. זה נקרא הנאה שבא לו לאדם בעל כוחו. למה בעל כוחו? שלא יבוא. או, בעל כוחו הכוונה, הוא לא בא בשביל זה. הוא בא בשביל דברים אחרים. וכיוון שהוא בא לדברים אחרים, בעל כוחו נהנה מזה. הולך ברחוב, צריך להתאפה, ויש ברחוב ריח עבודה זרה, בושם כזה, מראה עבודה זרה, וכל זמרה של עבודה זרה. מותר ללכת ברחוב. אני אפילו ראיתי תלמידי חכמים עוברים ברחוב אחד, שלפעמים יש שם נוצרים ששרים. לא יהיה בשביל אחרת. אז מה יהיה אחרי מותר ללכת? כי בלקות, זה נקרא בלקוחו. אתה לא בא בשביל זה, אתה צריך להגיע לישיבה. אז מה אפשר לעשות? לא בכוונה להקשיב. אז גם פה זה הנאה. הנאה אין הכוונה שהוא נהנה. הנאה, זה נאה. מה ש... הוא דן בזה החמץ רעים, דהר מהים אוכלים. פרק וב. דהר מהים אוכלים וב. זה דן בריחות. על מי שנקלע. בעיות מה? זה נושא אחר. אבל אותו דבר, הנאה שבא לו דן כוחו. והוא הולך ברחוב, אין בעיות סיום. רוב הגיא, אין בעיות סיום. ערבים, הם מושחתים, אבל משתדלים להיות צנועים. פעם ערבי אמר, הבנות שלכם, הן לא צנועות, הן קלקלו אותנו. אמרתי, אתה מוכן לסתום את הפה? פתאום הבנות שלנו קלקלו אותנו. מה אתה, לא מוצא חן בעיניך, אתה הולך למדינה אחרת. יהיה לך שם הנאה בעל כוחך. הנאה שיהרגו אותו, לא יודע. אז אותו דבר, הולך ברחוב ולרואה משפחה. מה הוא יכול לעשות? זה לא יהיה לנו. התחילה ודאי אסור כל זה, אבל יש לו אילוץ. משהו. מאוחר. טוב, עד כאן.